שלום לכולם, אנחנו נדבר היום על ההשפעה של תזונה על המערכת החיסונית שלנו בהתמודדות עם סרטן. דבר ראשון נדבר על עובדה חשובה שחייבים לדעת אותה, שלמערכת החיסון יש אפשרות להילחם נגד הסרטן, לנצח אותו, כמו שהיא יודעת להילחם ולנצח גורמי מחלה רבים אחרים. דבר שני, אנחנו נלמד שלתזונה יש אפקט מאוד משמעותי על החוזק של המערכת החיסון שלנו. היא יכולה להחליש את מערכת החיסון שלנו או שהיא יכולה לחזק את מערכת החיסון, ואנחנו נכיר גם כיצד התזונה מחזקת את מערכת החיסון. אז נעים להכיר, לי קוראים שגית גל, אני מדריכה להתמודדות עם סרטן בעזרת תזונה ושינוי באורח חיים. ההשכלה שלי היא תעודה של תזונה צמחית ומחלות כרוניות בדגש על סרטן מאוניברסיטת קורנל בארצות הברית. אני בעלת תעודה לייעוץ לאורח חיים בריא, בעלת תעודה לאימון אישי תזונה, יש לי תואר ראשון ושני במדעים, ואני בעצמי חיה באורח חיים מקיים, בריא ומזין הרבה שנים. מערכת החיסון וסרטן. כמו שאמרנו, מערכת החיסון שלנו יודעת לתקוף ולהשמיד תאים סרטניים. העובדה הזו מנוצלת גם בטיפולים שמקבלים להתמודדות בסרטן, טיפולי אימונותרפיה. הטיפולים האלה מבוססים על הגברת היכולת של מערכת החיסון שלנו להתמודד עם תאים סרטניים, וכמובן שחיזוק המערכת החיסונית שלנו מעלה באופן משמעותי את סיכויי ההחלמה מסרטן. אני מבקשת לחדש לכם בהדרכה הזו שגם תזונה יכולה לעשות את אותה פעולה ולחזק או חלילה להחליש את המערכת החיסונית שלנו. כיצד תזונה משפיעה על המערכת החיסונית? אז מחקרים רבים מצביעים על כך שלתזונה יש חלק משמעותי בחיזוק או בהחלשה של מערכת החיסון. חומרי ההזנה חיוניים שמאפשרים את התפקוד האופטימלי של מערכת החיסון יכולים להיות במזון שלנו, ולצערנו גם הפעמים לא נמצאים במזון שלנו. יש לזה השפעה ישירה על החוזק של מערכת החיסון. בנוסף, התזונה שלנו יוצרת מערך תמיכה מיקרוביאלי במערכת החיסון. לתזונה שלנו יש אפקט על איזה מיקרואורגניזמים יהיו לנו בגוף. יש מיקרואורגניזמים שהם תומכים במערכת החיסון ומחזקים אותה, ויש תזונה שלדאבוננו מייצרת מיקרואורגניזמים שלא תומכים במערכת החיסון, ויש לזה השפעה משמעותית. אני רוצה להכיר לכם את דוקטור מייקל גרגר, שהוא רופא מומחה לתזונה קלינית. הוא אוסף מחקרים תזונתיים מרחבי העולם, ומציג אותם גם בפני הציבור בעזרת הרצאות, ספרים שהוא כותב ואתר אינטרנט. בשקף הזה אני רוצה להראות לכם חלק מההרצאה שאני מאוד ממליצה לראות אותה, היא נמצאת ביוטיוב, שבו הוא מציג דם שנלקח מאנשים, והיכולת של הדם הזה, וכמובן התאים של מערכת החיסון שנמצאים בדם, היכולת שלהם להתמודד מול תאים סרטניים. בניסוי הזה הוא מציג בעצם 3 קבוצות. הקבוצה הראשונה זה של אנשים שאוכלים תזונה מערבית רגילה, והם לא משקיעים באיזושהי פעילות גופנית מיוחדת, שזה לדאבוננו רוב האוכלוסייה. הקבוצה השנייה, ותכף אני אסביר כמובן מה אנחנו רואים פה, הקבוצה השנייה הם אנשים שאוכלים תזונה מערבית רגילה במרכאות, אבל הם עוסקים בפעילות גופנית מאומצת, מקצועית, רצינית, חדרי כושר, כל יום, הרבה שעות וכו'. הקבוצה השלישית זו קבוצה שצורכים במשך שנים תזונה צמחית מלאה, והפעילות הגופנית שלהם היא פעילות ממוצעת של הליכה יומית, לא יותר. מה שאנחנו רואים פה, אנחנו נתחיל משמאל לימין. הנקודות הלבנות בעצם זוהרות, זה תאי סרטן מתים. ומה שהמחקר הזה הראה, שדם שנלקח מאנשים שאוכלים, שזה העיגול השמאלי, דם שנלקח מאנשים שאוכלים תזונה, מה שמוגדרת רגילה, ולא עושים ממש פעילות גופנית, הוא דם שמתקשה להתמודד ולהרוג תאים סרטניים. ההיעלמות של התאים הסרטניים בדם כזה היא נמוכה מאוד.
באמצע אנחנו רואים עיגול שבו אנחנו רואים עלייה משמעותית בתאים הסרטניים שנעלמים, שמתים, אותם נקודות לבנות. אנשים שעושים פעילות גופנית מאומצת, ואכן לפעילות גופנית יש השפעה וחיזוק על המערכת החיסונית שלנו. אבל מה שאנחנו רואים בעיגול השלישי, הימני ביותר, זה את הכי הרבה אפקטיביות של המערכת החיסונית בחיסול תאים סרטניים. וזה שייך לקבוצת אנשים שאוכלים וניזונים מתזונה צמחית מלאה, פעילות גופנית ממוצעת של הליכה יומית לא יותר, אפקטים ממש משמעותיים. אני רוצה להכיר לכם גם מחקרים שנעשים באוניברסיטת קורנל בארצות הברית. האוניברסיטה הזו מתמחת בין השאר בחקר של תזונה ומחלות כרוניות בדגש על הסרטן. הרבה מאוד מחקרים שלהם שנעשים במשך עשרות שנים ממומנים על ידי המכון לחקר הסרטן בארצות הברית והמכון לחקר הסרטן בבריטניה. במחקרים שהתפרסמו אליהם מראים למשל שאחד הגורמים שמעודדים גדילת מיקרואורגניזמים שהם מחזקים את מערכת החיסון ועוזרים לה להיות מאוד אפקטיבית, הם אלה שנמצאים בתזונה צמחית מלאה, ואנחנו מכירים אותם בשם סיבים תזונתיים. כשהסיבים התזונתיים לא נמצאים במזון מן החי, ונמצאה השפעה קריטית שלהם על סוג המיקרואורגניזם שגדל אצלנו בגוף, כאשר אנחנו ניזונים ומקבלים הרבה סיבים תזונתיים. אותם מיקרואורגניזם יש להם השפעה מחזקת מאוד על המערכת החיסונית ומעלה באופן ניכר את סיכויי ההחלמה מסרטן. חשוב לי להדגיש שזה מחקר אחד, ויש הרבה מאוד גורמים ופרמטרים בתוך תזונה צמחית מלאה שמחזקים ומעלים את יכולת הגוף שלנו ומערכת חיסונית בפרט להתמודד עם מחלות שונות ובמיוחד עם סרטן. אז המסר העיקרי שלי זה שיש לך שליטה. אנחנו יכולים בעצמנו להתמודד ולהעלות את היכולת שלנו לנצח את הסרטן. התזונה שלך היא בידיים שלך. אני כאן לעזרתך בכל ידע, הכוונה או הדרכה. ניתן לשלוח אליי הודעות במסנג'ר ואני אחזור בהקדם, ואני מאחלת לכולנו בריאות שלמה ורפואה שלמה.